אוקיי, הסיפור הבא, ב-1990, קראו לנו ממשרד החוץ ל5 אומנים, הזמינו אותנו לצאת לברית המועצות דאז, ערב השתנות ההיסטוריה, לנסוע, להופיע בפני היהודים. ידעו שכבר הולכת להיות עלייה מאוד גדולה. התחיל מה שנקרא אז הפרסטרויקה, ואני כבר הייתי מחוברת לחגי היטב היטב. הכינו אותנו הרבה ביטחון, הרבה מה להגיד, מה לא להגיד, איפה לא להתלוצץ יותר מדי, כי הכל היה מאוד שביר ודי מפחיד האמת. והגענו למוסקבה, לטרמינל. בכלל הנחיתה הייתה די אפרורית. אתם יודעים, שדה תעופה בדרך כלל מלא אורות, שביל של אורות מוביל אותך, המטוס נוחת, כולם מסתכלים בחלון ואפילו מוחאים כף. ושם היה 1 כן ו3 לא. 1 דולק ו3 קצת חיסכון היה. נכנסנו לטרמינל ואוספים את כל הלהקה ביחד, את כל משלחת, כל אחד, כל זמר הביא את הנגנים שלו. ובטרמינל מודיעים לנו שכל אחד נוסע לנתיב משלו. לא נהיה ביחד. אנחנו עכשיו יוצאים למסע 21 יום, ש20 יום מתוכו אנחנו נוסעים כל אחד בשביל שלו ומתראים רק ביום האחרון. קצת קיבלנו הלם. האומנים שהיו במסע הזה היו עוזי חיטמן, דורית ראובני, נורית הירש. היינו לבד כל הזמן. לא? נפגשנו איתה בסוף, רק ליום אחד. וחנן יובל כמובן. חנן יובל. ואנוכי, היינו 5. ואני נסעתי עם חגי ברכבת, בתא קטן, עם מיטות כאלה קומותיים, ואנחנו נוסעים לעיר הראשונה לבוב, מרחק 28 שעות נסיעה ברכבת חורקת ומטלטלת. נופים מדהימים, כאילו שאנחנו חוזרים 200 שנה אחורה. את זוכרת את הקטע הזה, הדבר? את זוכרת את הקטע הזה? סליחה שמפריע לך, היה שם קטע מדהים, היה לנו מדריך שדיבר רוסית. איך אני אדבר איתו? שנייה. הצמידו אלינו 2 בחורים, אחד צעיר בן 20, קראו לו יורי, ואחד מבוגר, קג"ב, שתיין, שכל הזמן השכנו אותו רק שישן וישתוק. יורי היה אמור לתרגם את מה שאני מספרת ליהודים על ארץ ישראל וזה וזה. הבחור יודע שפות, יודע עברית, יותר טוב ממני. אני אומרת לו, יורי, מאיפה? הוא אומר, אני באינסטיטוט של השפות. חגי אומר לי, זה קג"ב. אבל לא היה כל כך נחמד. הייתי פותח את הבוקר ואומר לו, לא הולך לחולצה ועולה לו, טסטינג, 1, 2, טסטינג, צ'קינג, 1, 2. בוקר טוב, איתי, בוקר טוב. בוקר טוב, דבר, תודה. הוא היה נורא נחמד. בערב הראשון היו לו כרטיסיות, הוא תרגם את דברי הקישור שלי. השתדלנו לא להרבות, כי אני מדברת והוא מתרגם. בערב השני הוא אומר לי, אני כבר יודע בעל פה, את יכולה ללמד אותי איזה שיר? לימדתי אותו את לילה. בערב השלישי הוא ידע את כל השירים שלי בעל פה, בעברית. גאון. טוב, בקיצור, יורם תיארלב, שאיתו עבדתי 16 שנים, מעל 2,000 הופעות, אחרי 2,000 הוא אמר לי, תפסיק